אז הגעתי להורים שלי. או, כן, דייזי שלי. התגעגע. יופה שלי. אז הגעתי עכשיו להורים, כאילו הם נסעו ואני באתי לשמור על דייזי. כבר, כן, שומעים את הטוגי שלי גם פה. הוא קצת נראה לי השתעמם. ההורים שלי נסעו בבוקר, עכשיו כבר סביבות 5. עכשיו הגעתי, איזה גשם, אני משמור באמת חצי, אני אסגור את הדלת, אני לא יכולה לשמוע את הטוקי, דקה, אני לא יכולה. זהו. בקיצור, אז מה רציתי להגיד? איפה הייתי? היה גשם נוראי חצי שעה האחרונה, באמת. לא הצלחתי לראות שום דבר, וכאילו ראיתי, אבל זה היה פשוט מזעזע. זהו, כך שהגעתי בשלום, ברוך השם, הגעתי והכל בסדר, אבל באמת אני שונאת לנהוג בגשם. זהו, ועכשיו באתי וחיכה לי פה חלוק שהזמנתי. בעצם, יובה שלי, אני ואימא שלי עשינו הזמנה מדלתא, תשמעו קטע, בבלק פריידיי היא באה לחנות של דלתא פה לקנות, לעשות קנייה יחסית גדולה, ומסתבר שהם הכניסו את הדבר הזה שצריך קוד סודי באשראי, מתחילים להכניס את זה עכשיו פה בחנויות, והיא לא זכרה את הקוד שלה כי זה אשראי שהיא לא משתמשת בו למשיכות, והיא לא זכרה, היא פשוט הייתה צריכה ללכת הביתה, כאילו היא יצאה באמת בלי כלום כי היא לא זכרה את הקוד, היא התבאסה. ואז אמרתי, טוב אמא, בואי ניכנס לאתר, נעשה את זה באתר. ראיתי שגם שם יש מבצעים. בקיצור, המבצעים באתר היו באמת הרבה יותר שווים. אני רציתי חלוק, רגע. אוי, איזה מקסים. תראו, זה כאילו מגיע בתוך אריזה כזאת, כמו קריץ'. איפה הריץ'ראץ'? הנה, ופה יש ריץ'ראץ', רגע נפתח, והחלוק פה בפנים. וואי, זה מקסים, תקשיבו, באמת שזה מקסים, אהבתי ממש. תכף אני אמדוד לכם על הגוף. וואי, זה מקסים. בקיצור, המחיר המלא של זה, כמו שאתם רואים, זה 230. אמא שלי רצתה לקנות לי את זה בחנות, כשהיא הייתה שם היא שלחה לי תמונה, והיה על זה 48%, והיא התלהבה והיא חושבת שזה מחיר טוב, וכאילו זרמתי, אני גם לא יודעת, לא כזה יודעת מה המחיר של חלוק. לא משנה, 48%, בוא נגיד בקירוב זה 50%, אז 110, 115 שקל זה אמור לצאת, אפילו טיפה יודע, כי זה 48, לא 50. באתר זה עלה 65. כאילו 40 שקל הבדל ככה. עכשיו היא לקחה חלוק גם לי, גם לה, היא לקחה עוד דברים, כאילו פיג'מות לאח שלי, אני לא צריכה פיג'מות כי כבר קנתה לי 2, והחורף כאילו רק התחיל, אבל פיג'מות לאחי, בוקסרים, פוטרים כזה, החולצות הלבנות האלה, כאילו בסיס, באמת עשתה קנייה יפה, והיא חסכה מלא כסף, ומה מסתבר? שגם המשלוח היה חינם, בקנייה מעל סכום מסוים, אני לא זוכרת, נראה לי מעל 200-250, משהו כזה. אז המשלוח חינם, וזה שליח עד הבית, אמנם לקח להם בוא נגיד בערך 10 ימים, אבל אפשר להבין, זה בבלק פריידיי כשכולם עשו הזמנות, ובאמת אנשים בטח כאילו היו באטרף על האתר ובצדק, אז עשינו קנייה ממש יפה וזה יצא הרבה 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 יותר משתלם. נכון יפה שלי, כן, כן. אז זה יצא הרבה יותר משתלם, אז בסוף יצא לטובה שהיא לא זכרה את הקוד של האשראי, ואני כאילו ממש חופרת וחופרת, אבל בשביל זה יש את הוולוגים שאני אדבר איתכם קצת, נכון? אז בואו נמדוד לכם את החלוק. וגם סוף סוף החדר שלי מתחיל לקבל צורה, החדר בבית של ההורים, אבא שלי צבע לי אותו בצבע סגלגל. זהו, באמת הארון, אמא שלי כבר פינתה את כל הדברים שהיא אחסנה פה שהם לא שלי, כאילו בזמן השיפוץ הבית כבר מתחיל לקבל צורה. אז כן, עדיין אין לי מזגן אז אני מפזר חום, אבל הוא ממש טוב. זהו, תמונות ממש ישנות שלי ושל הודיה, חברה שלי, חיים שלי,
לי את זה לאיזה יום הולדת, 14 נראה לי. זהו, אז באמת החדר מתחיל לקבל צורה וזה ממש כיף, ויש לי פה עוד כל מיני קופסאות עם בגדים, אז מחר בבוקר אני אסדר את זה, ואמרתי שנסדר את זה ביחד, יכול להיות נחמד, נעשה סדר בארון פה של ההורים, נראה איזה בגדים יש לי פה בכלל, אני לא זוכרת. טוב, אני מבלבלת ממש ממש את המוח, אני אמדוד את החלוק, אני אראה לכם, ואנחנו פשוט נמשיך את הוולוג מחר. טוב, אז החלוק פשוט מהמם, באמת מושלם, ובשביל 65 שקלים. אני חושבת שתמיד יש להם סיילים באתר, אני לא יודעת אם זה ברמה של הבלק פריידיי, אבל יש סיילים. אז תראו, זה החלוק המהמם, כל כך נעים וחמוד וברוד, וזה מושלם. ובגדול גם, כאילו לצאת מהמקלחת ולשים חלוק זה הדבר, ובאמת היה לי חלוק פעם. וכבר נמאס לי ממנו, וכבר תקופה ארוכה שאני בלי חלוק, וזהו, הגיע הזמן לתקן את זה. אז כן, איזה חלוק חמוד, באמת, שווה כל שקל, כאילו 65 שקלים, זה באמת, כן, דייזי. טוב, אני מתחילה לסדר את הארון, את הצד הזה. יש לי פה שתי קופסאות שאני צריכה לפתוח, ויש לי פה דברים שאני אולי כבר לא זוכרת על קיומם. הוצאתי פה כבר כמה דברים על המיטה, ואני מקווה שרואים מספיק טוב. אני אראה לכם ככה מה יש לי פה. תראו, יש לי פה אוזניים מהדיסני, שזה החלום שלי. נראה לי כל מי שמכיר אותי יודע שהחלום שלי זה לטוס לדיסני, וזה עדיין לא התגשם. וסימה, חברה שלי שכשהיא הייתה בדיסני בפריז, הביאה לי את האוזניים האלה. אז יום אחד זה יתגשם ואני אטוס עם האוזניים האלה לשם. כאילו זה מסוג הדברים שכשאין לך תחפושת את שמה את זה, שמה אוזניים, ואז יש לך תחפושת. אז נראה לי אני אשמור את זה, אני אמדוד את זה אחר כך, נראה אם זה בכלל עדיין עולה עליי או שאני אופטימית מדי, אני לא זוכרת בכלל אם מתי זה. הסריג שלי שחיפשתי, תקשיבו, חיפשתי את הסריג הזה, אני לא הבנתי לאן הוא נעלם. יו, אני מתה עליו. זה סריג שחיפשתי, קניתי אותו שנה שעברה בקושי הספקתי לשים אותו. זה סריג של H&M, כמובן, אני, אתם יודעים שאני מתה על הסריגים שלהם. אז אני אקח אותו אליי, אני אעשה פה מה נראה לי של הדברים שאני לוקחת איתי. זה של אחותי בכלל, אני קניתי לה את זה, בברלין לדעתי, כתוב Travel Maker. אז אני אשים בצד גם את מה שיש שלה, כאילו יש פה כל מיני חולצות כאלה נגיד, שבתכלס אני יודעת שאני לא אשים אותם, אני לא יודעת למה חבל לי לזרוק. אז אני יודעת, אני אשים את זה בינתיים בצד, יכול להיות שאני אגיד לאימא שלי שתתרום. כאילו פעם קודמת שסידרתי את הארון אמרו לי תעשי הגרלה על הבגדים, אבל לא יודעת, זה נראה לי מוזר להגריל בגדים משומשים, כאילו אני לא יודעת, תגידו לי אתם למטה מה אתן חושבות, אבל טוב, זאת חולצה מזרה שקניתי שנה שעברה כשכל הנאצים נכנסו לאופנה. אני חושבת שלא יצא לי לשים אותה בכלל, אולי פעם אחת ואני לא זוהה על זה. כזאת, נאצנצים, ואני לא זוהה על זה שאני אשים אותה עוד. כאילו, פתאום זה נראה לי קצת too much, אבל אני אשאיר אותה גם אצל ההורים. כאילו, כל הדברים שאני לא בטוחה שאני רוצה, אני משאירה פה. ואז אני לא תופס לי מקום בארון. טוב, זאת חצאית כזאת, ג'ינס שחור מפסטרו. אני יודעת. גם, שמתי אותה פעם אחת ואני מתקמצנת לזרוק. זה מזרה, חולטה כזאת שהיא אוברסייז, אבל זה יותר לעונות מעבר קצרה, אז היא לא מתאימה לעכשיו, אז אני אקפל אותה, ו שריג של H&M. אני אשאיר אותו פה, שיהיה לי גם פה דברים כזה, כאילו ל כשאני מגיעה, אם פתאום אין לי מה לשים, אז שיהיה לי מה לשים. אז אני אשאיר את זה פה. נראה לי אני אמציא את כל מה שיש פה בארון, ואז אני אתחיל פשוט כבר לסדר את זה ישר.
זה צעצועים שלי כשהייתי קטנה ממש, שאני לא זורקת. כן, אני לא זורקת את זה, ואני אשאיר את זה, אשים את זה בצד, אני אשים את זה אחר כך למעלה עם כל מיני דברים של פורים וכאלה. הנה, נגיד זה. טוב, עכשיו אני מבולטה ממש שווה. אבל אתם זוכרות שהווסטים של הפרה היו באופנה. אז כן, נגיד זה, חבל לי לזרוק, כי הוא נראה ממש טוב, הוא חמוד, ואני יודעת שאני פשוט לא אשים את זה. אני לא יודעת אם אתם באמת רוצות הגרלה על דברים, אז אני פשוט לא יודעת איך לעשות את זה, כי אני לא יכולה לשים סק של בגדים, להגריל את זה ולהביא הכל למישהי אחד. אני כבר אומרת, אם אני עושה הגרלה של כל מיני דברים, אז שכבר יהיה לכמה. הנה, יש פה גם כזה לבן. אני לא בטוחה אז שאני אעשה. אם יש לכם דרך לייעל את זה ולתת לי רעיון, אז תגידו לי ואני אשקול את זה, כי עד שלא כתבתם לי בתגובות זה לא כזה, לא כזה עלה לי הרעיון הזה בכלל. אז לא יודעת, תגידו לי ונחשוב על זה. טוב, אדידס, כן, היה לי תקופה כשהתחלתי לעבוד שהייתי קונה מלא סוואטשרים של אדידס. עוד סוואטשר של אדידס. נראה לי אני אקח אותו אולי להורים. אולי אני אשים אותו. כן, פעם היה לי כסף. הייתי עובדת, עושה מלא טיפים, קונה מלא בגדים. יש כסף היום לקנות אדידס, חברים, אני סטודנטית ענייה. טוב, זה ממנגו. שמתי את זה פעם אחת, זה ממש קניתי את זה מזמן. זה כאילו סוואטשר שהוא וסט. ושמים את זה כזה מעל סוואטשר אחר, ואני יודעת שזה יכול להיות ממש מגניב, אבל כאילו אין. מכירים את זה שתמיד יש לכם כאילו בגד אחר שתעדיפו לשים ולא את זה? זה, וואי, זה סוואטשר שממש אהבתי. דייזי פה מזיזה לי. דייזי! כן. כמעט הפילה לי את המצלמה עליה. הופה, רגע, זהו. אז סוואטשר שמה זה אהבתי, של הגלקסיה. למי היה כזה? אין, הוא גם מגניב בטירוף, וכאילו אותו אני לא אבין, נראה לי מי הגלה, שכחו מזה. אני כאילו אוהבת אותו, ותבוא התקופה שאני אחזור לשים אותו. ג'קט מגולף, ממש ישן, שכאילו אני לא שמה, וגם חבל לי לזרוק. לא יודע, זה כאילו, מה אתם אומרים? להשאיר? לא, את זה אני אשאיר. מנומר. אתם מוכנים לזה? כן, היה לי טייצים מלומרים. הנה עוד אחד. עכשיו, מצד אחד זה נראה מגניב, ומצד שני זה נראה לי מוגזם. ואני כאילו מתלבטת ואומרת לעצמי, תמיד זה חוזר לאופנה הרי בסוף. את זורקת משהו, ואז אחרי שנה זה חוזר לאופנה, ואת אומרת איזה מטומטמת שזרקתי. והולכת וקונה עוד פעם משהו כזה, אז בגלל זה אני כאילו שוקלת לשמוע, יש פה גם טייץ כזה, תראו, הוא כאילו מבריק נוצץ כזה, דווקא זה מגניב. ראיתי שבזה חצאית שמה זה אהבתי פעם, וכאילו, לא יודעת, גם, נראה לי אתה אני יעיף, מה אתם אומרים? היא יפה, אני יודעת שהיא יפה, אבל אני כאילו עשיתי אותה כבר איזה 3 שנים, ואז אני אומרת לעצמי, אני באמת מנסה לעמוד באם שנה לא שמתי להעיף, ויש פה כל כך הרבה דברים ששנה לא שמתי וחבל לי להעיף, אבל טוב, את זה אני נראה לי מעיפה. זה סוואטשר ממנגו, מה זה ישן, שכל כך אהבתי אותו פעם. כאילו גם עכשיו אני אוהבת אותו, האמת, אני לא, אני אוהבת אותו, אבל פעם כאילו ממש. טוב, זה גם שרי כזה נחמד, הוא מ-Forever 21. נראה לי כבר כל החנויות של Forever נסגרו לו. נסגרו אז בעזריאלי, אני יודעת שנסגר. ראיתי עוד סליחים שנסגר, אבל אין בכלל סליחים של Forever.
זאת חולצה שאני אוהבת. אוהבת ולא סמה. גופייה כזאת, מוצצת. היא מקסטרו, האמת שיש לי משהו בסגנון מזרה, יותר יפה. אבל אני אשאיר את זה פה אצל ההורים, לא בא לי לזרוק אותה. טישירט של אברקרומבי, משאירה. שוב, לא סמה כל כך, אבל משאירה. שמלה כזאת, כאילו סטייל יוון מאמריקן איגל. תכלס לים, אולי אני אשאיר לים. טוב, נכנס לי את שנם פרחוני, האמת שהוא מהמם, הוא כזה רופף, ממש יפה וממש אהבתי אותו, אבל הוא גדול לי במתניים. זהו, וזה לא יושב יפה, אז נראה לי, יאללה, אני מעיפה, די. זוכרים שזה היה באופנה? כן, אומרת הכל מעל הפיג'אמה, נכון? לא נורא, תמידים את העיקרון הסרוג הזה. עכשיו מצד אחד אני אומרת, מה אני צריכה את זה? מצד שני אני אומרת, אם אני אטוס לתאילנד או משהו כזה, מה זה נחמד בערב, לא? נשאיר. נשים את זה במגירה, גם ככה אין לי פה ניפוקים התחתונים וחזיות. טוב, תראו, יש לי פה שתי כומתות, זאת הייתה שלי, וזאת, רגע, זאת הייתה שלי, לא. זה מה שהורישו לי. יש לי פה הקדשה. ובואו נראה מה זה, מה אני מקבלת, לא, וזה אולי הייתה שלי, לא זוכרת בשביל מה הורישו. ברור שאני שומרת את זה, כאילו, קבוצה מהצבא חייב לשמור. זה קצת הנעליים שלי. יואו, האגז שלי, שכן, חיפשתי אותם, בואו נראות. כל כך רע. כאילו, הם אצלי כבר בערך 7 שנים. יאמר לזכותם שהם שרדו. אבל זהו, אני כבר צריכה אגס חדשות, וזה כל כך יקר, אני מתבאסת. מצד שני, כאילו, באמת, אני רואה שזה מספיק לי למלא שנים. אני קניתי גם בחול בערך ב-700 שקל, נראה לי, אבל גם בארץ הכל יותר יקר, אז אני לא יודעת, אני אקח אותם לדעתי. טוב, זה כזה פעז, למי שמכיר. זה כאלה אדידס שהזמנתי מאסוס, ואני באמת כאילו לא שמה אותם. אז אני אשאיר אותם פה גם. אולסטר כאלה דקות, הן מושלמות, אבל אולסטר הרגילות יותר נוחות לי. אני גם אשים את זה פה. זה עקבים ש מ-H&M, קניתי שנה שעברה. הן נחמדות, אבל הן היו לי קצת לא נוחות, כאילו פה הן לחצו לי. אז אני יכולה לשים אותם רק על זה, אם אני יוצאת לשעה, שעתיים, אז אני אשים אותם פה גם. טוב, זה פומה כאלה, האמת שהן מגניבות. אז שוב, תמיד יש את הסניקרס הלבנות שאני אחרוש עליהן, אתם מבינים? תראו. מי זוכר את תקופת הדיסקים? למי היה כזה? כזה שמלא דיסק. האמת שזה נראה לי של אבא שלי, רגע, לי לא היה כל כך הרבה. טוב, נשאיר לו את זה פה. תקשיבו, זה הכובע הכי מושלם בעולם. כובע שקניתי באמסטרדם. הוא גם יפה וגם חמם. אז כובע, מה זה? צעיף. עוד צעיף, קצת פחות יפה, הנה את זה, מעיפה, הנה, מעיפה. הנה, זהו, מעיפה. מה זה? זה עוד כובע, בוא נראה. זוכרים שזה היה באופנה, הכובע הזה, שנופל אחורה? טוב, נשאיר בינתיים. זה קניתי לי ביוון לפני הצבא שטסתי. וחשבתי שזה יפה. סרטים כאלה לראש. מה אתם אומרים? קניתי בכל הצבעים שהיה, באמת. אבל מעיפה. מעיפה. לא שמה את זה, מעיפה.
זהו, אז זו סלסלה כזו, ואני שומרת פה את כל הצייפים, הדברים האלה. אז נשים את זה פה. לרוסים שבינינו, צ'יבורשקה! אה? מי מכיר? תגידו לי מי מכיר ומי גדל על הסדרה הזאת. אימאלה, איך אהבתי אותם? אז... זהו, אחרון, אני מבטיחה, אני לא מראה לכם יותר, אבל מי שגדל צ'יבורשקה, אז הנה, בבקשה, תראו, שימו לב. זהו, זהו, סליחה, אני מעיפה את זה, הנה אני מכניסה את זה. רגע, זה שלי היותר ותיק וזה של אח שלי, אוקיי? שלי נראה יותר כאילו אמיתי. נכון, זה של אח שלי. זה שלי. תקשיבו, השתגעתי סופית, זהו. טוב, זה כזה עליונית שהיא כאילו ארוכה ארוכה. קניתי אותה ולא שמתי אותה אפילו פעם אחת וגליתי אותה לפני איזה 5 שנים. אז די, אני מעיפה. עוד וסט פרווה, רואים שאהבתי וסטים? או ש... או שלא שמתם לב עדיין? תקשיבו, מה זה קרות הווסטים הזאת? אימא לי, טוב. אימא שלי אמרה לי שיש לי איפשהו קולבים יפים, אבל אין לי כוח לחפש אותם. אז אני פשוט אשים על אלה, כי זה לא באמת אכפת לי כל כך. אז אני אשים את הווסטים ביחד, פשוט באמת... חבל על המקום, אני ככה לא שמה את זה, אז פשוט שיהיה תלוי ביחד. בואו נדבר על זה שאני לא שמה את זה. מעיל אדום מזרה, אני חושבת שאני מה זה צריכה לשים, להתחיל לשים אותו, ונראה לי שאני גם אתחיל לעשות את זה. היה מה זה יקר, אני זוכרת. חכו, אחת לראות במראה. נראה לי שאני אקח אותו איתי ואני אנסה לשים אותו. נכנס מושלם מזרה. כשאני לא יודעת מה עבר לי בראש, כאילו ברגע שאני שמה אותו, הוא ממש יושב על היפה והוא טוב. הבעיה שפה אני יותר רחבה, אז אני מתאמצת לשים אותו. אני לא יודעת מי הגאון, שבאמת למה לא לשים ריץ' ראד, שזה הרבה יותר פשוט. אז אני מתאמצת לשים את זה, ואז הוא יושב מושלם. אבל אני לא שמה את זה כי... אני לא יודעת מה אמר לי בראש שקניתי את זה, אהבתי איך שזה ישב עליי. לא יודעת מה אמר לי בראש שקניתי את זה בשני צבעים. וזהו, וזה אני כאילו מעיפה, כי... אני נכנס מושלם, אני שמתי כל אחד אולי פעם או פעמיים. אבל זה כאילו כל פעם שאני יוצאת, אני חושבת על זה, רגע, ואם יהיה לי פיפי, ואם יהיה לי זה, אז כאילו... אני צריכה להתאמץ, להוריד, לשים, זה סיוט. הייתי פעם אחת באירוע נכנס לשחור, ואחרי זה החלטתי שמספיק ודי. יש לי פה עוד קופסה של כל מיני שטויות ודברים, אבל באוקטובר הזה יצא כבר מה זה ארוך, שאני באמת מתלבטת אם לצלם לכם את זה, אם אני אולי אעשה... אני אחלק את זה לשני סרטונים, כי זה כבר מוגזם. טוב, התחלתי לעשות סדר, ובאמת יש פה כל כך הרבה דברים נוסטלגיים, זה בעיקר מהצבא. כל מיני דברים שהכינו לי. יש לי פה את הכוסות באמת של השתייה החמה שחיפשתי ושכחתי שזה פה, אז אני אקח איתי לנסיעה בבוקר במקום באמת להשתמש בחד פעמי. יש לי פה את הכוס של סטארבקס המושלמת, אז אני שמה את זה בצד. מצאתי שני שעונים, כאילו הזמנתי אותם באמת לדעתי כשעוד לא הכירו בכלל את ה... החברה הזאת בארץ, והזמנתי את זה מ-eBay לפני המון שנים, ולא כזה הבנתי הזאת בהזמנות אינטרנט. אז יש מצב גדול שזה מזויף, אני לא יודעת. יש מצב שעבדו עליי. הזמנתי את זה ב-eBay, כאילו האמת, לא באלי אקספרס. ודווקא אני לא זוכרת שזה לא היה כזה זול. לא יודעת. בקיצור, אני באמת לא שמה את זה בכלל. אם יש פה מישהי אולי, שרוצה את השעון הזה, את אחד מהם, את שניהם, תגידו לי. שוב, לא יודעת אם זה אמיתי, האמת שבזה הייתי משתמשת יותר, אני ממש אהבתי אותו, אבל אם מישהי רוצה תגידו לי. ויש לי פה גם את הכיסוי הזה של ויקטוריה סיקרט.
יש לי אמת כיסוי שאני יותר אוהבת בבית, לדעתי יש לי שני כיסויים שאני ממש אוהבת, ויש מצב שחוץ מזה יש לי עוד כיסוי. אז אם בא לכם שאולי אני, זה חדש, כאילו לא השתמשתי בזה בכלל. אם אתם רוצות אולי שאני אעשה על זה הגרלה, אז תגידו לי, כי באמת הרבה זמן לא היה הגרלה בערוץ. אבל אין לי כרגע כל כך מה להגריל, כאילו כשאני אטוס לחול אני מבטיחה שאני אעשה איזשהו מארז חמוד כמו שעשיתי פעם אחרונה, אבל אם בא לכן שאני אעשה על זה הגרלה, תגידו לי, באמת בכיף. בואו נראה לכם מה עוד מצאתי פה. באמת דברים כאילו שאני חייבת לזרוק. זה פלש לתוך הטלפון, מכניסים, ואז כאילו זה אמור לעשות אור על הפנים כשעושים סלפי, אבל כאילו אני מעיפה את זה. עכשיו משהו יפה, האמת שיש לי פה, תראו. זה אלבום תמונות, אבל של תמונות פולרויד. אז באמת יש פה דברים מזה ישנים, זה כאילו אין על תמונות שהן אמיתיות, אפילו שזה תמונות קטנות, קצת קשה לי מיד אחת, אפילו שזה תמונות קטנות, זה תמונה אמיתית וככה, זה לא כמו בטלפון, זה כיף מדי פעם, דייזי מככבת, זה כיף מדי פעם לפתוח ככה את האלבום ולהסתכל. האמת שהנה אני וטל באמסטרדם, האמת שבפעמים הראשונות שטסתי עם טל עשיתי לנו אלבום, כל פעם שטסנו אלבום תמונות, אני פיתחתי את התמונות. הנה זה מיוון כבר, הוא היה מושלם עם אחותי ועם טל וגדי. אז הייתי מפתחת לנו תמונות, כי זה הרבה יותר כיף להסתכל על זה, ככה מדי פעם לפתוח את האלבום, זה מהמולדת שלנו בשנה שעברה. אז אני ממליצה לכם לעשות את זה, אלבומים שלי האמת, אצלי בבית האחרים. והנה, יש לי פה מקום לעוד תמונות שלא מילאתי. אז אלבום ממש נחמד, רגע אני אסגור אותו. יש לי פה קוס כזו גם של דיסני, שגם סימה הביאה לי, כמו עם ה... הביאה לי את זה בעצם, של מיקי מאוס, ואת האוזניים, וזה מושלם. הנה, דיסנילנד פריז. אז האמת שאני שומרת אותה פה עטופה. רגע, אני שומרת את זה ליום שאני אעבור לגור לבד לבד. בא לי שזה יהיה חדש, ואני ממש שומרת על זה פה עטוף, שלא יארס. יש לי פה עוד קוס של סטארבקס, שכשהורים שלי טסו לקנדה, אז בן דוד שלי קנה לי כזאת קוס של קנדה, אז גם אני שומרת את זה. והאמת, אני כאילו היה... רגע. זהו, ואני וטל האמת, חוץ מהפעם האחרונה, אני שכחתי מזה, בגלל שאנחנו לא גרים לבד, כאילו שכחתי מזה, זה ברח לי מהראש, נגיד כשהיינו בברלין, באמסטרדם, ביוון לדעתי, בבודפסט גם נראה לי, לא זוכרת כבר. אז היינו קונים כוס, יש לנו קופסה, באמת קופסה, ששמנו מתחת למיטה, וקנינו כוס מכל מקום שהיינו, ואמרנו שכשאנחנו נגור לבד, לגמרי לבד, אז אנחנו נוציא את כל הכוסות האלה, וכל פעם שאנחנו נשתה, אז אנחנו נזכר באמת במקומות שהיינו בהם, לדעתי זה כזה ממש נחמד. אז גם הכוסות האלה אני שומרת שיהיה לי, אז כאילו זה אחלה רעיון. ובאמת פעם האחרונה שהיינו באיטליה זה ברח לי כבר מהראש ולא קניתי, אז צריך לטוס עוד פעם לקנות. אין מה לעשות, זהו, חייב לטוס לאיטליה. זהו, אז אני אסיים את הסרטון פה, יצא קצת יותר ארוך ממה שתכננתי, אבל לא נורא, אנחנו נפגש בוולוג צמבר הבא, וולוג צמבר השישי לדעתי, נכון? אני לא מתבלבלת. זהו, אני אשמח שתשאירו לייק לסרטון, שתירשמו לערוץ בכפתור האדום למטה או בכפתור שתכף יופיע. זהו, אני אוהבת אתכן, ותשאירו לי תגובה, תגידו לי גם לגבי ההגרלה של הכיסוי דרכון של ויקטוריה סיקרט, אם בא לכן. אני יודעת שזה לא איזה מי ישמע, אבל תגידו לי אם בא לכן, ואני באמת אבדוק אם יש לי עוד אחד בבית, יכול להיות שיש לי עוד אחד שהוא לא בשימוש. אז זהו, אני אוהבת אתכן, ואנחנו ניפגש בבלוג צמבר הבא. ביי ביי.